ישנה כאילו כלום לא קורה. האידיוטיזם הזה לשכב יחד במיטה זוגית, פה אל פה, אחד מתייפח, שותת דם, השני מחליק על האלפים בחיוך. ואלה נקראים חיים נישואים. הלא הכל שקר. שקר. אז קודם כל לנקות את המיטה מן השקר. מה? מה? כבר קובצת. מוכנה לריב באישון לילה. עם מי התחבקת לאלפים? זה שעמד לצידי עדין מסמיק מתחת לחופה. ועל כל דברי הרב בכל חנוק מביישנות ענה, כן, כן, הפך אותי עכשיו עם המיטה. כמו שהופכים אשפה מתוך הפח. הכל היה שקר, חייתי בשקר. מה שרציתי, לא השגתי. מה שיש לי, לא רציתי בו. מה? מה את עושה? משהו בנאלי. אני מציעה את עצמי. הרצון חזק מן היכולת, אומרים. אולי זה נראה לא כל כך, אולי סדקים, אבל יש חשק למסיבת פרידה. בוא למיטה, יונה. פרידה יפה מלביבה. כסה את החזה לביבה! יונה! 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 קום, יונה! הבוקר מתקרב. שער בית המלאכה של חיינו נפתח בחריקה. קום לעבוד, יונה! קום לסיים איתי ביחד את מלאכת החיים! החיים שלנו לא מעניינים אותם. החיים שלנו מוכרחים לעניין אותם. אלה יהיו פעם גם החיים שלהם.